שלום לכם, שמי דוקטור דניס ויינשטיין ועמוס מאיטל הדסה. אני שמחה שבחרתם להגיע אלינו לבדיקת התאמה לעשרת משקפיים. ואני רוצה לספר מה תעברו במהלך הבדיקה שתארך כ3 שעות בממוצע. הבדיקה מורכבת מ3 חלקים ובסופה נקבע האם יש התאמה לניתוח ולאיזו שיטה. בחלק הראשון, אופטומטריסט מוסמך מבצע בדיקת ראייה שמטרתה לקבוע האם המספר יציב. בשלב השני, טכנאי רפואי יבצע מיפוי קרנית על מנת לקבוע האם הקרנית סימטרית מספיק על מנת לעבור ניתוח. אם שני השלבים הללו תקינים, נרחיב את האישונים על מנת לקבוע שהעין בריאה ותקינה לעבור ניתוח. חשוב לציין כי הראייה תהיה מטושטשת למשך 3 שעות מרגע הרחבת אישונים. לאחר שבדקנו את כל הפרמטרים, אני אסביר על השיטות הקיימות לניתוח ומהלך הניתוח. צוות מרפאה ואני מחכים לכם. ניפגש.